קצין בילוש בלהב 433. אוקיי, טוב. יש לי צו מעצר כנגדך. כן. אוקיי, אתה חשוד בעבירות של קשירת קשר לביצוע פשע ואיסור הלבנת הון. חוץ מהצו מעצר, יש צו חיפוש על המקום. בבקשה. אוקיי, שתכיר. יש פה תפיסה של הרכב שלך. מה שאתה חשוד בו, לקבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות, רישום כוזב במסמכי תאגיד, קשירת קשר לביצוע פשע, עבירות לפי חוק איסור הלבנת הון, עבירות לפי פקודת מס הכנסה וחוק מע"מ, העסקת שומר שאיננו בעל רישיון, וזיוף בנסיבות מחמירות ושימוש במסמך מזויף. איפה?